לא מעט בעלי עסקים שנקלעים לקשיים כלכליים, בטוחים שהאפשרות היחידה שעומדת בפניהם היא הליך של חדלות פירעון. אבל מסתבר שבמקרים מסוימים, החוק מאפשר לנסות להציל את העסק עוד לפני שמגיעים לשם. אז מהו הסדר חוב, מה השתנה לאחרונה בחוק, ולמי זה יכול להתאים? איתנו עורך הדין ג'קי ברקוביץ', בעלים של משרד עורכי דין, העוסק בחדלות פירעון ודיני עבודה. שלום, שלום, ג'קי. שלום, שלום. באמת נאמר שזה מצב שאנשים לא מעוניינים להגיע אליו, זה מין, אתה יודע, הדבר האחרון. זה הדבר האחרון שכולם ירצו להגיע אליו, חדלות פירעון. אבל דווקא בהקשר הזה, לעומת חדלות פירעון, יש אופציה נוספת שצריך לשקול אותה לפני שמגיעים לחדלות פירעון, וזה הסדר נושים. שזה נותן לבן אדם מרחב ואפשרות של עיכוב הליכים לפרק זמן שקבוע בחוק. ובתקופה הזאת יש מנגנון של עיכוב ההליכים, ומאפשר לו בתקופה הזאת לגבש הסדר נושים. איזה גוף לא נכנס לתמונה כשאנחנו נשארים בעולמות הסדר הנושים? איזה גוף חיצוני לא מתעסק איתנו? כי כשאתה בחדלות פירעון, בטח המדינה יודעת מזה. ברמת העיקרון, כל הגופים לא מתעסקים. אתה מתכוון למי אין עיכוב, כלפי מי אין לנו עיכוב הליכים. בדיוק. אין חיה כזאת. כלפי כולם יש עיכוב הליכים. כן. יש נושים מסוימים שיש להם סדר קדימויות, הם עומדים לפני כולם בתור. כן. ויש מצבים שלא מקבלים הפטר לגבי אותו חוב ספציפי, שזה כנסות לרשויות, וכנסות שנוצרו בהליכים פליליים. כן. אלה דברים חריגים שלגביהם לא מקבלים הפטר. הפטר זה פטור, מה שנקרא. הפטר זה פטור, זה החוב. השאיפה, התוצאה הסופית של כל ההליך, גם של חדלות פירעון, גם של הסדר הנושים. שכל החובות שהיו לבן אדם עד אותו פרק זמן, למעשה הופטרו. למה שנושים יסכימו לזה? מכמה סיבות. א', לפעמים עדיף לקחת משהו מאשר שום דבר, ולפעמים ההצעות הן אטרקטיביות. לא תמיד הם מציעים 0, כן. או 20% כן. מסך החובות. לפעמים ההצעות הן ריאליות ומאפשרות לבן אדם להתקדם קדימה. איך מתחילים לבחון את היכולת של אותו חייב להגיע להסדר? מתחיל לשלם, אני מניח, בפריסות. איך מתחילים לבדוק את זה? יפה. אז יש בדרך כלל מתמנה מנהל הסדר, במקום נאמן, שזה בהליך חדלות פירעון, ממנים בדרך כלל נאמן. בהליך של הסדר נושים מתמנה בדרך כלל מנהל ההסדר. הסמכויות שלו הן יותר צנועות מאשר סמכויות של נאמן, הן יותר טכניות. הוא אחראי לגבש את ההסדר, זאת אומרת, להשיג את הרוב הדרוש. כן. צריך 75% מערך הנשייה, שיסכימו להצעה שהציע אותו חייב, בהנחה שיש הסכמות של כל הנושים, אז ההסדר מתקבל. של 75% מהם? 75% מהנושים. ואם זה שני נושים? אם הם שני נושים שאין להם ערך של 75% מהנשייה, זה לא יתקבל. הבנתי. יש שיקול דעת גם לבית משפט, במקרים מסוימים, להחליט שכן, למרות שאין את הרוב הדרוש. יש סיטואציות. מה השתנה לאחרונה בחוק? מה שהשתנה זה, למעשה, בוא נלך טיפה אחורנית, ההסדר הזה התחיל מהוראת שעה כשנולדה הקורונה. זה היה מצב שרצו לאפשר לעסקים, לתת להם מענה זמני למצב שכל העולם נקלע אליו למעשה. לא להקריס אף אחד. לא להקריס אף אחד. משם זה נולד, זה היה הוראת שעה, זה היה תיקון 4 לחוק חדלות פירעון, והיום יש תיקון 9. ההבדלים זה מעצם הרעיון שזה נולד לתת מענה מהיר לעסקים, ופה אנחנו מדברים על מצב שהוא קבוע, וזה בכלל לאנשים שנקלעו לקשיים כלכליים, ולאו דווקא קורונה השפיעה על כולם. ולאו דווקא עסקים. ולאו דווקא עסקים. בשני המקרים זה גם יחידים וגם תאגידים. צריך איזה נכס או משהו, אתה יודע, אנחנו שומעים על הרבה פתרונות כנגד נכס. כאן צריך דבר כזה? לא חייבים נכסים. כמובן שנכסים לממש תמיד עוזר להשאיר את הקופה, אבל בהחלט לא צריך, וברוב המקרים שאני מכיר לא משתמשים בנכסים. לא יממשו לך דירה כדי להגיע להסדר נושים. בטח שלא דירת מגורים. כן. במקרים חריגים זה גם קורה, אבל בטח שלא דירת מגורים. למי זה מתאים ולמי פחות? זה מתאים, הליך ההסדר נושים, להבדיל מחדלות פירעון, הוא מתאים יותר לאדם שהוא טרם קרס באופן מוחלט. שעוד יש לו איזו יכולת להציל את עצמו ואת העסק שלו. לשם זה נועד ההליך הזה. כן. אין את הכתם ואת ההחתמה שמלווה
מלווה חדלות פירעון. ה-BDI נשאר בצורה אחרת, עדיין יש סימונים כאלה ואחרים, לא ניכנס לעומק של זה, אבל לעומת הליך חדלות פירעון, הבן אדם עדיין מציל את עצמו, ואם הוא עומד בהסדר שהוא עצמו מציע, אז זה נפטר בלי כל ההשלכות שיש לחדלות פירעון. עכשיו, אמרת שזה גם מתאים לאנשים פרטיים, שיש שיקול דעת לבית המשפט. אז האם יש כאן הבדל בין אדם שצרח, לווה, בזבז, חי בצורה ראוותנית, ונקלע למינוס עמוק? בוודאי. שכן, רק בישראל אפשר לעשות דבר כזה? נכון. כן, יש הבדל? זה ידוע אצלנו, מי שמתעסק בתחום מכיר את המשפט שזה גן עדן לחייבים, אז זה נכון מה שאתה אומר. מי שיצר את החובות בחוסר תום לב, שהוא צועק לשמיים, אז הוא ברוב המקרים לא יקבל את המטריה של פשיטת הרגל, של חדלות פירעון. יש נקודה אחת שכן הייתי רוצה להתעכב עליה. היום החוק חדלות פירעון שהחליף למעשה את פקודת פשיטת הרגל, הוא שם דגש על השיקום של החייב. כן. ולכן נושא של חדלות הפירעון, הנושא של תום הלב, מתייחסים אליו גם היום, אבל שמים יותר דגש על השיקום של החייב. בהחלט. עורך הדין ג'קי ברקוביץ', תודה רבה על החידוד האחרון החשוב הזה ועל כל הפרטים. תודה רבה לך. תודה רבה רבה. 13